וותיקי תחנת הרדיו המיתולוגית כל השלום התכנסו אתמול באמסטרדם לפגישת מחזור. היחיד שלא הגיע היה אייבי נתן, שבריאותו לא אפשרה לו להגיע. שליחנו ארבל אשד חזר עם השדרנים אל הנוסטלגיה של תחנת הרדיו הפיראטית הראשונה בישראל. Peace is the word, and the voice of peace is the station 24 hours a day. 30 שנה אחרי, הוא עדיין זוכר את הג'ינגלים בעל פה. You're listening to the more music sound of Don Stevens. זהו דון סטיבנס שנבחר ב-1976 על ידי המגזין לעיתון למגיש הזר הטוב בישראל. לעיתון, thank you very much. יום הרדיו הפיראטי שמתקיים מדי שנה באמסטרדם הוקדש הפעם לתחנה הפיראטית הראשונה בישראל, כל השלום, ששידרה לראשונה במאי 73. עשרות מעובדי התחנה ועוד מאות חובבי רדיו הגיעו במיוחד כדי להיזכר בספינת השלום של אייבי נתן, שניסה דרך המוזיקה לגשר בין יהודים וערבים. From somewhere in the Mediterranean, we are the voice of peace. We're never allowed to say that you were 7 miles off the coast of Israel. Where was it? 7 miles off, well, it was 7 miles and then it moved 3 miles off the coast, but we didn't tell anyone. רובי אוהן, כמו רוב המגישים אז, היה בריטי צעיר בתחילת הדרך שרצה לצבור קצת ניסיון ברדיו. עניין השלום היה פחות חשוב. It wasn't that I wanted to be in Israel or a peace campaign, no, I wanted to be a broadcaster. I think we were just young, we were going out for a bit of a life experience and things, but yeah, you can't meet Abe and not realize how passionate he'd been about that sort of stuff, so yeah, it did rub off. As the sun is about to set, as we do throughout the time, we shut down the voice of peace for a period of 30 seconds in memory of all the people who lost their lives because of violence. באמצע שנות ה-70 כל השלום הייתה התחנה הפופולרית בישראל, בעיקר אצל הצעירים. הנוסחה הייתה חדשנית בזמנו. הרבה מוזיקת פופ, הרבה ג'ינגלים, מגישים דוברי אנגלית, ובפעם הראשונה בישראל שידורים 24 שעות ביממה. 24 hours a day. בעצם בהשראת התחנה של אייבי הוקמה ב-1976 רשת ג' כתשובה הממלכתית של כל ישראל. Oh, by the way, how is Shosh Atari? Is she okay? Hello, Shosh. Did anyone tell me who this is? Yes, Yossi Sayat. גם נועם אבירם, גיל קציר וגד ביטון הם מהמגישים הישראלים שגדלו על הספינה הקטנה ועדיין מקרטעת. ריח סולר וחלב עמיד, שידורים, 24 שעות ביממה, ובעצם העבודה בספינה נתנה לי את הבית ספר הטוב ביותר לשידור. אייבי, אומרים כולם, היה איש עקשן. כך למשל, כשחברת קוקה קולה סירבה לפרסם אצלו, הוא החליט להחזיר מלחמה בדרך מקורית. יום אחד הוא הגה רעיון ואמר, אוקיי, עכשיו אני אראה להם מה זה. אני אשתמש בכוח שלי בספינה ואני אפרסם, שתו מים. תשתו רק מים. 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 Drink cool, refreshing water. There's nothing better for you, we say. אחרי שנחתם הסכם אוסלו, אמר אייבי שהתחנה השיגה את יעדה והחליט לסגור אותה. אחרים אומרים שזה קרה בגלל קשיים כלכליים. We need to do it again though. We have to get it back. It has to come back. It has to come back. Listen to me, AB. We have to come back, okay? ב-1 לאוקטובר 93 התקיים השידור האחרון, ולאחריו הוטבעה הספינה. And now is the end. In another 90 minutes, we shall stop our broadcasting.